2, משום שממחר ערוץ 2 יהיה מורכב משתי זכייניות בלבד. 12 שנים אחרי, תלעד, השותפה השלישית, מחבה את אור הזרקורים באולפנים. זה לא רק טלוויזיה, זה גם מקום עבודה שהרבה מאוד אנשים איבדו, ושי גל מסכם מסיבה עצובה במיוחד. גידי חוזר לאולפן של לילה גוב, חוזר למיקרופון, לשיר פרידה. המצב הוא מצב מאוד מוזר, מצד אחד זו מסיבה. אבל מצד שני זה מסיבת סיום, אז המצב הוא לא פשוט. זה המקום שנתן לי את הזדמנות חיי. אני התחלתי בתלת כשהייתי בת 20 וכמה. אני ילדה קטנה בת חצי שנה. והיום כבר חציתי את גיל 40, יש לי 3 ילדים, ותוכנית שרצה 12 שנה. לפני 33 שנים הקים עוזי פלד את תלעד. חברת ההפקות הירושלמית גדלה, ולפני 12 שנים זכתה במכרז להפעלת ערוץ 2. אייל פלד, אז עדיין אלמוני, ישב ליד אבא באוטו כשקיבלו את ההודעה. אז הוא אמר לי, אייל, רועדות לי הידיים, אני לא יכול לנהוג, תנהג אתה. לקחנו את המצלמה המשוטטת ויצרנו לשטח לבדוק. קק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 
פתח את החמישייה הקאמרית, את פלורנטין, זינזנה, את קובי מידן. בשבוע הבא, עוד פגישה לילית, אחרי אמנון לוי. להתראות. ערב בתוכנית חשיפה של פרשה חמורה. גם את עובדה, את החרצופים, יצפן היה כאן, גם צביקה הדר לפני כוכב נולד ועם הרבה זהר. מה זה חרטה זה? חלס, הגיע הזמן להקשיב לי. ואפילו אופרת הסבון העברית הראשונה. עידית, את יכולה להיכנס עוד רבע שעה, אני מרוכז במשהו חשוב. רבע שעה, תגיד לפקידות שלך. וזו רשימה חלקית בלבד. תמיד כינו אותה הזכיינית הירושלמית האיכותית. המכרז החדש זה לא הספיק. היא לא זכתה בגלל שברגע קריטי הארגון הזה איבד את כוח החיות שלו. הארגון הזה לא התאבד על המכרז הזה. היום אני מרגיש רע מאוד למען האמת. מפעל החיים שיסדתי נסגר. אבל בעיקר אני מצטער על למעלה מ-200 עובדים שאיבדו את פרנסתם. אילן טוביהו שגדל בחברה נאלץ בשבועות האחרונים לעשות את הדבר הכי קשה בפרידה הזאת. לפטר 200 עובדים, אתה מצד אחד צריך להיות פוקר פייס, אבל כשאתה מגיע הביתה בלילה מאוחר, אתה מוריד את כל המסכות, אתה יושב, ולפעמים קשה ואתה נשבע. אני פה 12.5 שנים. מתחילת הבנייה פה. ועכשיו מה? הביתה. שיתו את כולנו. והעבודה הבאה יש לך כבר? מחפשים. ידענו אש, ידענו רעם, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עודו שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר ברחה לה. 5, 4, 3, 2. אתם איתנו בשעה השלישית והאחרונה בהחלט של קפה אלעד. פרק בחיים של כל אחד מאיתנו. והוא נגמר, עכשיו הוא נגמר. כל החיים הבוגרים שלי הייתי פה, אני התחלתי פה לפני 10 שנים, התחתנתי פה, ילדתי פה, שקלתי פה, המשפחה שלי פה. להתראות בגלגול הבא, אה? אני מכיר את כישופיי, את השקרים, את השדות. ואחרי הדמעות, האולפן הזה עומד שומר. אומרים, עצוב לראות גן סגור, עוד יותר עצוב לראות אולפן סגור. מאוד צפוף כאן בארכיון תל עד, המדפים מספרים סיפורים של 12 שנות שידור. למשל, עובדה עם אילנה דיין,
זינזנה, ואפילו תוכניות חדשות יותר כמו רצים לדירה. היום, אחרי 12 שנה, תלעד מסיימת את שידוריה, והמקום הזה הופך לארכיון היסטורי. אני מניח שמי שיחבא את האור בחדר השידור תרעד לו היד כשהוא יוריד תרתי משמע את השלטר. אני מניח גם שיהיה לי ולכל מי שנמצא בתוך ההוויה התלעדית קשה מאוד להעביר את השבוע הראשון בלי אף יום שידור, בלי הטט המסתובבת. אפילו האות טט נבלעת, הסמל מתכסה בצמחייה, כבר לא ממש רואים שזה תלעד. אין אחרי ככלות הכל, היה לי כישרון גדול להזדקן איתך ביחד. יאללה, בואי ניפרד! מתי? כמה שיותר מהר, לא? ביי. אלוהים, תעשה בבקשה שכל המחשבות ילכו. לקחת הכל באסנסיה, בסבלנות, בנחת, לחיים. אוהב עדיין. ואני אף לכל הרוחות. להתראות. סוף הסיפור, ובאופן אישי, גם אנחנו, עובדי חברת החדשות, מודים לכם, לחברים בתלעד, על שנים של שיתוף פעולה ועבודה משותפת. מאחלים לכל אחד ואחד מכם הרבה הצלחה, שתמצאו את דרככם החדשה בחיים מהר ככל האפשר. עוד נתראה. כן, ממשיכים קדימה, הפסקת פרסומות, ואחר כך החורף מגיע, וגם עדכון התוצאות מליגת העל. עוד מעט.